פני העולם. בחלומות הפכו כל רעיון למושלם. הם דמיינו וחשבו ומצאו וגילו תפוח שנפל וגם איך מסתובב הגלגל. הם גם ניסו למדוד את השעה והזמן כדי לשמח יש אישה וילד קטן. אור החיים התרחב ונפתח ושינה את פני האנושות לכל בני האדם. הממציאים גילו מנוף חזק ומיוחד שבזכותו כדור הארץ שר ורקד. עצם דומה ומתעורר ומולד ונשם, דיבר בטלפון וטס באווירון למעלה ולמעלה. זה אחר זה יקשימו לנו עוד חלומות, בדמיונם יפליגו יגלו עולמות. הממציאים, הממציאים. בסדר, אני מכחיש. ואף על פי כן, נוע תנוע. גלילאו, שבדיוק הורשע בידי האינקוויזיציה, דיבר על כדור הארץ. נכון, מבינים ילדים? עד אז, במשך מאות בשנים, כולם האמינו שהארץ היא מרכז היקום. לא היה ספק. הם חשבו שהשמש והכוכבים סובבים את הארץ מאז ומעולם, ואלוהים יעזור לכל מי שלא הסכים. זה היה כמו לצאת נגד תורת הכנסייה, וחייך היו בסכנה. היום אנחנו יודעים שהרעיון הזה היה מוטעה, אבל נדרש אומץ רב כדי לקרוא תיגר על הרשויות, וזמן רב עבר עד שהבינו שמה שנמצא במרכז המערכת הסולארית הוא השמש. ב-1564 בפיזה שבאיטליה נולד האדם שיעמוד ויאמר הארץ מסתובבת סביב השמש. שמו היה גלילאו גלילי. בוא גלילאו, תחרות ריצה. למגדל. מוכן. מוכן? כן. היכון? איך זה שאתה תמיד זוכה? יותר מדי ספגטי ועוגות שוקולד. אם נקפוץ, אני אזכה, אני אנחת ראשון. אתה בטוח? זה ברור, אני יותר שם, כלומר כבד. אני לא בטוח, צריך לבדוק. בסדר, נקפוץ. כמה שנים אחר כך, גלילאו בגיל 14 התקבל לאוניברסיטת פיזה להתחיל בלימודי הרפואה. טוב, אתה חייב להודות שזה מצחיק. צריך ללכת, בוא, תתעורר. לך לפניי, אני אצטרף. אני יודע. אולי כדאי שתסתכל לאן אתה הולך. אני מצטער באמת, הרהרתי, כנראה לא הסתכלתי. טוב, כלום לא נשבר. זה נכון, הרהורים ומחשבות לפעמים יכולים לטשטש את תחושת המציאות. זו המנורה, בעצם זו מטוטלת. אתה מבין? כשהיא מטלטלת, היא מודדת זמן. הזמן הוא נצחי. אבל אפשר למדוד אותו. אסביר לך. אין לי זמן. זה ממש פשוט. כשמטוטלת מתקצרת, התדירות עולה. אה,
קשת של עיגול. או יותר נכון, פרבולה. היין שבר את הכוס? חומר חזק? כיפה שלי. בעזרת המטוטלת הזאת, אנחנו יכולים למדוד במדויק את קצב הדופק. זה יעזור לנו לקבוע את מצב בריאות החולה. מי אתה כלל שתלמד אותנו משהו על רפואה? קוראים לי גלילאו. גלילאו גלילי. טוב, גלילאו גלילי, כדאי שתחזור הביתה. כשתסיים את הלימודים, אולי אז. רגע, הרשה לי, אמיתי היקר. המכשיר הזה מעניין, אתה לא חושב? תראה. הוא מתעלתל בקצב הדופק שלי. נבדוק את שלך. הדופק שלך יותר מהיר, ידידי. מיצי המראה שלך משתוללים. צריך רק להביט. זה יעט עם הזמן. זה תלוי בטלטול. זה צעצוע מיותר. לא, אדוני, בכלל לא. תראה, לא אורך התנודה, אלא אורך המטוטלת הוא שקובע את מהירות התנודה. מהיר, או מהיר מדי. זה סימן רע. קצת הקזת דם תעשה לך טוב. איש צעיר, המצאתך תהיה לנו לעזר רב. אתה צודק בהחלט, אפשר למדוד בזמן. גלילאו השתמש בהמצאתו לעשיית שעונים. אבל זאת רק אחת מהתגליות הרבות שלו. ככל שהחפץ כבד יותר, הוא שוקע עמוק יותר. אם כך, מה שדחוס שוקע מהר יותר. בדרך הזאת, אפשר לבדוק איזה נוזל דחוס יותר ממים. בגיל 25, גלילאו נהיה פרופסור למתמטיקה. מוכן? זוכר גלילאו, כשהיינו קטנים וחשבנו לקפוץ, הפעם תראה, אתה ממש טועה. הסלע שלי ייפול מהר יותר מהאבן שלך. ואני אומר שהם יפגעו במים באותו זמן. אתה מוכן? אספור עד שלוש ונזרוק יחד. כשהם יפגעו במים נשמע תזה אחת. שלוש! ראית? כל הפעמונים מונחים במרחקים שווים, אך צלצולם מהיר יותר כשהכדור נופל. אפשר למדוד האצה בזמן. במה תמדוד את הזמן הזה? במטוטלת שלי, זה ברור. זה משחק טיפשי, בלי משמעות. אפשר לנסות? בבקשה, הנה הכדור. גלילאו בדיוק גילה עוד תגלית. מהירותו של גוף נופל מואצת בריבוע הזמן שבו הוא נופל. בפעם הראשונה הונח הבסיס לחוקי הפיזיקה. הוא ימשיך להמציא את הטרמומטר המודד חום בגזים ובנוזלים. והוא המציא את המצפן, מכשיר שימושי במדידת עצמים רחוקים והמרחק בין העצם למסתכל. תהילתו כחוקר מתפשטת. הרבה אנשים באים להרצאותיו, ובגיל 28 הוא מתמנה לפרופסור למתמטיקה באוניברסיטה המפורסמת של פדובה. הנה ממלכתך, פרופסור גלילאו, ואני משוכנע שעוד תגלה הרבה תגליות מרעישות. גלילאו נשאר באוניברסיטת פדובה 20 שנה, ואכן גילה עוד דברים.
מובן שהיה צריך להילחם בדוגמה ובדעות הקדומות כמו תמיד. אתה קולט כמה משכילים כביכול טוענים שכדור הארץ אינו מרכז היקום? הם אומרים שכדור הארץ הוא כמו כל כוכב לכת וסובב סביב השמש. שטויות כאלה! כן, ומדוע לדעתך זה לא ייתכן? היינו מגישים, ידידי. כמובן, ברור שהארץ לא זזה. אבל מה גורם נשאר הכוכבים לנוע? רצון האלה, למה? מלאכים, שרפים? ראית אותם? לא, אתה מגזים, גלילאו. ממתי צריך לראות משהו כדי להאמין בו? מרק אנטוניו, אתה ואני ניצור מכשיר שיגרום לעצמים רחוקים להיראות קרובים. איך נעשה את זה? בעדשות, ממש כמו במשקפיים. אתה תראה, אפשר לומר. זה טוב. עכשיו, שים את כל זה בשפופרת ארוכה. אה! מצאת משהו מעניין, מרק? לא, לא ממש. אני רק בדקתי את זה. כנראה הצלחנו, זה עובד. כן. עכשיו נוכל לצפות בכוכבים ובמה שנרצה מקרוב. טוב מאוד, מרק אנטוניו. אני יוצא, משהו שאני חייב לסדר. רגע, סניורינה! היי, חכי! היי, היי, אני בא! סניורינה! היי! אפשר לעזור לך, סניורינה? גרציה. גרציה, סניורה. ימים, מכתשים, הרים. זה מדהים. מעניין, מאוד מעניין. ואתה רוצה ללמוד הכל על מכניקה שמימית? אבל ידידי, זו תוכנית אלוהית, תנועת הגופים השמימיים מעבר להשגתנו. זהו מנגנון כמו כל מנגנון. הוא מציית לחוקים, ואת חוקי הפיזיקה האלה אנחנו מבינים. איזה ביטחון! בוא איתי, אני רוצה שתראה משהו. הנה המנגנון האלוהי, עשה אותו אומן גדול, סנטוצ'י, לפי התיאוריה של תלמי. נראה מאוד מורכב. היה פשוט יותר, אילו כל הכוכבים, כולל הארץ, היו סובבים את השמש. אל תדבר, זה חילול השם מה שאתה אומר. מה? למה? בתנ"ך כתוב שיהושע עצר את השמש. אם זה נכון, זה אומר שהשמש סובבת סביב הארץ. אל תשכח, ידידי הצעיר, שרק לפני 10 שנים, ג'ורדנו ברונו, שאמר שהארץ סובבת את השמש, נלקח לאינקוויזיציה, הואשם בכפירה והועלה על המוקד. חברי הטוב, הקרדינל בררנין, איש טוב, הוא היה האינקוויזיטור הגדול. יש איש אחד, מפולין, קופרניקוס, כן, גם הוא אמר שהארץ סובבת את השמש. אם זה נכון, אני אוכיח זאת. חדשות טובות, הדוג'ה של ונציה הזמין אותך להציג את הטלסקופ. אתה קולט הדוג'ה בעצמו. טוב מאוד, ניסה. אדוני, אתה רואה בקו האופק את הספינה שמתקרבת? ו...
ועכשיו התואיל להביט דרך זה. או, המצאה נפלאה! נדע מראש מתי מגיעות אוניות המסחר. או אם אויב מתקרב... הטלסקופ גורם לעצמים רחוקים להיראות גדולים יותר. הבית בירח. אל תביט, אדוני! זאת תחבולה! מי יודע מה עלול לקרות? למעשה, הירח הוא גוף ספירי. לפעמים אנו רואים אותו בצורת צהרון, כי חלק ממנו נמצא בצל. תלוי במיקומו לעומת השמש. שטויות, זה מסוכן! זאת המצאה נפלאה, פרופסור גלילאו, ושכרה בצידה. אתה ממונה למשרד פרופסור באוניברסיטת פדובה לכל חייך במשכורת של 1,000 פלורינים לחודש. גלילאו, אולי תקדיש כמה רגעים לבת שלך? תראה, היא כל כך יפה. או, מרינה, הזמן קצר ויש כל כך הרבה לגלות. כוכב צדק בהיר כיום עם שני רחב הקטנים, אילו אחרים יכלו לראות. שבתאי מוקף לוויינים. היום אנחנו יודעים ששבתאי מוקף טבעות, אבל גלילאו בטלסקופ הפרימיטיבי שלו לא ראה אותן. מה אתה עושה? זכוכית קהה, אם לא קרני השמש יעברו אותנו. מרינה, תראי, כתמי השמש, הם שינו את מקומם. זה מוכיח שאנחנו סובבים את השמש. קופרניקוס צדק, מה שמלמדים באוניברסיטה מוטעה. היזהר, גלילאו, מה שאתה אומר יוצא נגד לימודי הכנסייה. לא, מרינה, לא. אני נוצרי טוב, כולם יודעים זאת. אבל מה שנכון נכון, אני חייב לדבר על זה, לפרסם את תוצאות מחקריי. אז לפי תוצאות מחקריי, השמש לא סובבת את כדור הארץ, אלא להפך. הארץ סובבת את השמש. היא כוכב לכת, כמו נוגה ושבתאי, וכולם סובבים את השמש. כל הכוכבים קיים, והם זורחים רק כשהם מחזירים אור מן השמש. וזה מסביר מדוע על פני כדור הארץ יש ימים ולילות. זה יום כשהארץ חשופה לשמש. אם כך, פרופסור, האם התנ"ך טועה? התנ"ך משתמש בשפה פשוטה כדי שיבינו כולם. אבל המדע צריך להשתמש בהסברים מדויקים ומורכבים כדי לפתח את הידע האנושי. אני מבטיח לך, התיאוריה שלי לא סותרת את כתבי הקודש. מונסניור! מונסניור בלרמין! אתה הנחית את המשפט של הכופר ההוא, ג'ורדנו ברונו. אז מחובתי לספר, כרגע שמעתי את גלילאו מלמד שהארץ סובבת סביב השמש. זו דוקטורינה מסוכנת! אני מכיר אותו, הוא נוצרי טוב, האח לוריני. התיאוריות האסטרונומיות שלו לא מדאיגות, הן לא נגד הכנסייה. מתמטיקה, אומנות השטן, זורעת זרי כפירה, ואלה כמו גלילאו ותלמידיו שמזעזעים את יסודות השמיים, כולם חוטאים, אחי, חוטאים בני מוות! והירח סובב סביב הארץ. למה? גלילאו, כבר יש לנו 3 ילדים. לפעמים אני תוהה אם אתה יודע. אני יודע, אהובתי, אבל יש עוד כל כך הרבה ללמוד. כן, כופר! אני מאשים! נעשה את המתמטיקאי בבית המשפט של האינקוויזיציה! אבל גלילאו כבר רכש חברים בעלי השפעה, ולמרות ההתקפות והביקורת, מעריצים אותו כמו אל. או, אלה היו השנים היפות של חייו. האנשים הגדולים ביותר היו צמאים לחברתו. פרננדו דה מדיצ'י, הדוקס הגדול מתוסקנה, הנסיך צ'זי, מייסד אקדמיית לינקס.
פרנצ'סקו ברבריני, קרדינל בעל עוצמה. 1624, הוא מבקר ברומא אצל מתיו ברבריני, שבדיוק מונה לאפיפיור אורבן השמיני. גלילאו מתקבל בחום וידידות עם הרבה הדר. אני רוצה לומר לילה טוב לאבא. תן לאבא להמשיך לעבוד, הוא מגלה את נפלאות השמיים. יום אחד כל העולם יכיר בגאונות שלו ויכבד אותו. תהיו גאים להיות ילדיו. גלילאו הוא כופר, רב קדוש. כל מה שהוא כותב מוכיח זאת. בפעם האלף הוא ראוי למוקד. כן, המוקד, צירפו אותו. הספר הזה, שתי שיטות העולם הגדולות, שכל כך מטריד את האב קצ'יני. כן, הוא מוקדש לי. אין בו דבר שיפגע בכנסייה. אבל ההגנה עליו אינה שווה את הדוכסות שלי. אני מאמין שאתה, אב קדוש, נתת לגלילאו את הרשות לכתוב ולפרסם את הספר. כן, זה נכון. קשה לי להאמין שיש איזו רשעות בגלילאו, ועדיין אני תוהה. למי הוא התכוון בדמות המטופשת הזו, סימפליצ'ו? הוד קדושתו האפיפיור, קרדינל בלרמין הקדוש שאלוהים ישמור עליו, אסר על גלילאו לעשות תעמולה לדעות של קופרניקוס, אבל גלילאו עשה זאת, בכתב! הנה המסמך בידינו! זיוף! לא, זה לא זיוף! הראש הנכבד של חברת ישו, קרדינל גספר בורג'ה, שגריר מלך ספרד, מבקש פגישה עם הוד קדושתך. הכזבת אותנו, אב קדוש, לא שמעת על העצה של אחוות ישו, שמטרתה היחידה היא להגן עליך ועל האמונה ועל הדת האמיתית של אדוננו. הראית סובלנות גדולה כלפי הפרוטסטנטים הבוגדים בצרפת, בבווריה ובשוודיה. זה בניגוד לאינטרסים של המלכות האצילה של ספרד, אותה אני מייצג, ובניגוד לכנסייתה. עליי להזהירך, אב קדוש, מדינתנו חזקה וסבלנותנו פוקעת, אשר לכופר הזה, גלילאו, שאתה מגן עליו. התוכחה שלך, קרדינל בורג'ה הנכבד, באה מאוחר מדי. כן, אני מסכים. גלילאו עבר את כל הגבולות, גם את אלה שנתנו לו. לכן, דוכס גדול, החלטתי סופית. נביא את גלילאו גלילאי לפני האינקוויזיציה הקדושה. כלדי נוח. לשם הכרות, וינקו דיפרנצ'ולה. אני האינקוויזיטור במשפט שלך. איזה רעיון מוזר להכחיש את עליונות הרוח הקדושה המניעה את הכוכבים בשמיים ובמקומה לשים חוקים מתמטיים. הייתי משאיר זאת לקופרניקוס. אני מדבר על התיאוריות של קופרניקוס רק כרעיון, כהנחה. האם לא הגיע הזמן להטיל ספק בתיאוריות של תלמי מלפני 1,000 שנים? האנושות לא צריכה להתקדם. אולי בני, אבל תמיד תוך כבוד לאמונה ולכתבי הקודש. המאמינים שלנו הם אנשים פשוטים. תן להם מקומות ברורים, השמיים, השמש, הארץ. עליך להבין, אני מדען אבי, ואני רק מגלה את הדעות שלי, את המחקרים שלי. היכן ההוכחה לדבריך, גלילאו גלילאי? אתה אומר שהארץ סובבת על צירה כל 24 שעות. אם זה נכון, לא היינו מרגישים? אתה אומר שרק הים מושפע מהמהירות המדהימה הזאת. אבל הבניינים היו נופלים, החיים על הארץ היו בלתי אפשריים. ההאצה היא תמידית, הדרגתית. כשאנחנו במרכבה שהיא פי 1,000 יותר איטית, אנחנו מרגישים כל האצה או עצירה. וכאן כלום. די, מספיק עם זה. התכחש לדעותיך וצא לחופשי. הרבה שנים צפיתי, חשבתי, חקרתי. ואתה חושב שתוכל לסתור אותי רק על פי אמונתך? היהירות שלך חסרת גבולות. גלילאו, אתה רוצה לשלוט על השמיים. גנה את ספריך, או שאנחנו נגנה אותך. יש לך מזל שהחברים שלך מגינים עליך מפני עינויים ומפני המוקד? החש, גלילאו, ויחסכו ממך עינויים, ולא? כן, אני אחיש.
אלוהים הורה לי שלא להאמין שהארץ מקיפה את השמש, וכך איני מאמין בזה עוד, אני מכחיש. ואף על פי כן, נוע, תנוע. רק בסוף המאה ה-20 הכנסייה החליטה לבסוף להכיר בגלילאו גליליי.